זכות. Thank you.
כולי, כל כולי, כולי, כל כולי, כל כולי, כל כולי, כל כולי, כל כולי. איזה זכות, תודה רבה שבאתם. לא פשוט להעלות את כל ה... כן, כן, טוב שלא התגענו. גדולה ככה להיפגש. ונקדיש גם את הלימוד לגילוי נשמת, כל מי שצריך שנשמתו תתעלה. איתן, נוח בן אברהם, אליהו בן סוליקה, שרה בתריה, רפואה שלמה של שמואל בן אסתר, נטע בת ענת, עידן בן אמור יפה, רפואה של אמא של הדר, הדר לונדון, איך? שרה בת חיה, רפואה שלמה, אמא של... כן, איך כן? חיים בן זוהר, ולוי בן זוהר גם. אז אנחנו באמת מין פלא גדול כזה לצאת מהחגים
פלא גדול להיכנס לחגים, פלא גדול לצאת מהחגים, כל העניין היהודי הזה הוא פלא גדול. ממש. ערב טוב. זכות. יש לך פה בדיוק מקום. שש? וואו. איזה כיף. לשמוע שאני מחתן לפחות שש שנים. וואו, שש שנים עשרים, איזה אלופים. איזה כיף. כל הכבוד להם. אז... באמת... פרק גדול שדיברנו גם מקודם. באמת גם על המעבר הזה מחגים לשגרה, איזה מעבר זה. זה באמת, שומעים בסרן, ראה לי קצת כזה עם הד כזה, נכון? כמו בקיסריה. אה, תודה אחי. אה, זה? היי, היי. תודה אחי. כן, נראה לי זה מצוין עכשיו, תודה רבה. כל הכבוד. ליבה. זה צדיקה ליבה. תיקון שלי. הכניסו, להכניס אותה לאיזה חדר, כל פעם הצליחה למצוא איזה חור ולהתגלות ולצאת שם. הנה. מחילה, בשם ליבה. ובעצם כשאנחנו יוצאים לשגרה, אחרי השגרה זו מילה קשוחה קצת, אבל מסיימים את החגים, במיוחד בתור אדם שאין לו כל כך שגרה. אז אנחנו פוגשים את החיים שלנו ואנחנו רואים את ה... אנחנו פוגשים אותה מחדש. יש משהו בעצם במעגליות של השבוע שהוא משאיר אותי באותו מעגל, ופתאום... להתנתק קצת מהמעגל הזה, זה מזכיר לי את ה... מזכיר לי איפה אני רוצה להיות ולפעמים איפה אני לא רוצה להיות. מעלה לנו הרבה הרבה בקשות, אנחנו מבקשים כל שנה להוריד דברים שאנחנו לא רוצים ולהוציא דברים שאנחנו כן רוצים. גם בנפש שלנו, גם במערכות יחסים, גם בשגרת החיים, גם במציאות החיים שלנו, כל שנה. פשוט להוריד איזה משהו אחד, או אם אפשר יותר, עוד יותר טוב, של דברים שהם באמת לא משרתים אותי. ובעצם רציתי ככה לדבר גם מה שרציתי לדבר זה קשור לזה, ככה עם הכניסה הזאת לשנה. בעצם מוצאים בתוך הלב המון המון בקשות אמיתיות, עמוקות, שמבקשות בעצם גילוי שנה יותר עמוק של כל אחד ואחת מאיתנו, שבעצם כדי לגלות את מה שיש שם. אז אנחנו מבקשים לחזור לנקודת הבראשית, כמו הפרשה הזאת שהייתה שבת, פרשת בראשית, לחזור לראשיתיות הזאת. למה בעצם רציתי בכלל? מה בכלל הנקודה מתבקשת? והבראשית היא מעוררת דברים לפעמים נפלאים ולפעמים דברים לא בהכרח פשוטים. פסוק בתהילים, יש פסוק נפלא שראיתי פירוש מאוד מאוד עמוק אליו, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. ואז דוד המלך אומר, יומם השמש לא יככה וירח בלילה. וראיתי שם פירוש מאוד מאוד עמוק שהוא נגע לי בלב. יומם השמש לא יככה וירח בלילה, יומם השמש זה ההצלחות שלך,
והריח זה הכישלונות שלך. שההצלחות שלך והכישלונות שלך לא יסנברו אותך. פלא גדול. פלא גדול. מה זה הכוונה? זה... יש בזה נקודה עמוקה מאוד, כי מה אכפת לי שההצלחות שלי יסנברו אותי? בסדר, קבל קצת הסתנברות. זה לא הנקודה, אם אני אהיה עם טיפה יותר אגו, אם אני אהיה עם טיפה פחות אגו, זה לא הנקודה בכלל. בכלל כל העניין של התמודדות עם המושג הזה של אגו הוא לא הנקודה. זה לא מה שאמרו לנו. הוא הנקודה כשהוא בעצם מעכב לי את הביטוי העמוק יותר. זה הסיבה שאנחנו מתמודדים מולו. זאת אומרת, כשההצלחה שלי פתאום הופכת להיות משהו שאני הופך להיות תלוי בו, אז אני מתחיל להיות בעצם משועבד להצלחה הזאת. זה כואב מאוד מאוד, כי אז אני בעצם בעצם לא יכול לגלות את מי שנמצא מאחורי זה. יש לנו הרבה פעמים את המקום הזה הנפלא ללכת עם הכישרונות שלנו. הכישרונות שלנו היא מתנה של הבורא. ולפעמים הכישרונות שלנו זה לפחות הדרך שאני ניגש אליהם, זה לא בהכרח המתנה שלי. לפעמים הכישרון שלי זה ההסתרה שלי. לפעמים אני מוכשר בכל כך הרבה דברים שזה פשוט הורס לי את החיים. וההצלחות האלה שאני מוצלח בהן, הן בעצם מסתירות לי את הרצונות העמוקים שנמצאים בתוכי. אני רוצה לעשות משהו אחר לגמרי, אבל אני לא יכול לעשות לעצמי לעשות את זה, כי אני לא מוצלח בזה. יש לי כל כך הרבה דברים אחרים שאני מוצלח בהם, שאני כישרוני בהם, אז בכלל אין לי אפילו את הלגיטימציה לחשוב על מה אני בעצם רוצה. זה נקרא יומם השמש. זה כשההצלחה מסנברת אותי, בעצם אני מוצא את עצמי מוכשר בהרבה דברים, וכל כישרון הוא כמו אבן רועצת. וירח בלילה זה בעצם המקום שהכישלונות שלי מסנברים אותי. נכשלתי במשהו ומעכשיו בעצם כל המראה שלי הוא בעצם... כל המפגש שלי מול החיים הוא דרך השבר של אותו כישלון. כשהכישלון שלי הוא בעצם מי שמנחה לי את הדרך, הנחמה שלי והכישלון שלי, אז מה שקורה זה שאני אפילו מכחיש את הצורך בהם. אם לא קיבלתי אהבה, לא קיבלתי חיבוק, לא קיבלתי חום, אז כשהכישלון הזה הוא מנחה לי את הדרך, אז אני אומר אפילו שאני בכלל לא צריך אהבה וחום וחיבוק או תשומת לב. בעיקרון השמש והירח הם מאוד מצליחים, יש להם תפקיד נפלא, הם מלמדים אותי. אני כן לומד עם המון, עם הכישרונות שלי וההצלחות שלי, הם נותנים לי המון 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 קווים לגלות את עוד חלקים באישיות שלי, והכישלונות הם מלמדים אותי איפה להיזהר, אבל כשהם מכים בי, כשהם מסנברים אותי בעצם, אז הם לא, כבר לא הופכים להיות המורים שלי, אלא הם בעצם... הם הופכים להיות המונעים אותי מלהגיע לנקודה הפנימית. והנקודה הפנימית יותר ממה שהכישרון הוא יכול בעצם, הביטוי של הכישרון הוא יכול לגלות לי את הרצון של הבורא בתוכי. אני חושב שמעבר לכיסוי הזה של הכישרונות שלנו ושל ההצלחות שלנו, מתחבא לו באמת רצון עמוק שהוא פשוט מבקש להתגלות. ועד שאני לא מגלה את הרצון הזה, אז פשוט יש שם תוהו ובוהו.
בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. וחושך על פני תהום. לפעמים אני יכול למצוא את עצמי, עושה המון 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 דברים, אבל זה תוהו ובוהו. זה... יש בעצם בלגן שלם בפנים, יש המון סדר בחוץ, אני אפילו מסודר מהרבה בחינות. החברה מסתדרת איתי, אני הרמוני עם החברה הזאת. אמר לי איזה חבר ששלח את הילד שלו לגן, ואחרי כמה חודשים הוא מבין שלא אומרים לו שום דבר על הילד שלו, ואז הוא ניגש, שאל, תגידו, איך הילד שלי? שאל את הגננות. אמרו לו, הגננות קדושות, אמרו לו, הוא מדהים, בכלל לא מרגישים אותו. פלא גדול. הוא מדהים, כי בכלל לא מרגישים אותו. פלא גדול. כן, זאת אומרת ש... הוא הבין באותו רגע שהנוסחה לי להיות מדהים בגן, זה שלא ירגישו אותך. זאת אומרת, אם אתה לא בלגניסט צמרת, זה אומר שאף אחד לא הולך לראות אותך. וכן הלאה בשאר מערכות החינוך. וכן הלאה אחרי זה בשאר העבודות שאנחנו עושים, אנחנו נהיים מדהימים בזה שכשלא מרגישים אותה אנחנו מדהימים. ככל שאני פחות מורגש, אני יותר מדהים. איזה יופי. איזה תענוג הביקורים הילדים. בכלל לא הרגישו אותם. הילדים שלי עכשיו רואים סרט, אז לא מרגישים אותם. פלא גדול. חושך, תור עבור וחושך עד לתאום. בעצם כשאני בתודעה כזאת שאני מזהה שאני פשוט לא מכיר את מה שהולך שם בפנים, אני יודע שיש שם משהו בפנים יקר וחשוב, אבל עוד לא זכיתי לעשות איתו היכרות, עוד לא זכיתי איתו בקשר עם החלק הזה. שבאם, שלום עליך, ערב טוב, צדיקים. ואז אני רוצה ליצור היכרות חדשה. וההיכרות הזאת היא מתחילה כשנאמר ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. פלא גדול. ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. זאת אומרת, כשאני רוצה להתחיל לפנות את החושך הזה, אני חייב לגלות מה מתחווה מאחורי המסכה. מה מתחבא מאחורי הכישרונות האלה שאני פשוט התרגלתי למכור בהם את עצמי, כלפי החיים, כלפי האנשים, כלפי ההורים שלי, כלפי הדודים שלי, כלפי מערכות החינוך, כלפי כל האנשים שבעצם מרוצים כל עוד לא מרגישים אותי. אני יודע שאם אני אעשה איזה פיפס אחד של אישיות, הם פשוט יהיה רגע נוראי, הם יהיו לא מרוצים. הם יעצרו, הם יעמדו פתאום, יגידו לי, כל בסדר איתך? אולי התפלפת? אולי השתגעת? מה קרה לך? תמיד היית כל כך לא מורגש. היה כל כך כיף איתך. תמיד עשית את מה שביקשנו. בעצם הצייטנות הזאת היא מאפשרת לחושך הזה להתחולל בתוכי. וכשאני מחליט שמציתי את התקופה של הצייטנות הזאת שהיא מאפשרת חושך וטוב עבור, שאין לי שום היכרות עם מה שקורה בפנים, אז מתגלה החלק האלוקי שאומר יהי אור. ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. תמיד שהבעל שם טוב רבי יעקב יוסף מפולנוע אומר שיום אחד האדם אומר יהי אור ובאותו רגע נהיה אור. איזה כיף כשהיום הזה מגיע. כל הבלגן זה עד שהיום הזה מגיע. זה צריך המון אומץ כדי להגיד יהי אור. תודה אחי.
איזה כיף, אמת? ויו, איזה כיף. תודה אחי. פתאום נהיה לי עכשיו כל מיני צללים, אני מבין שהסתנברתי. תודה רבה. בסדר, אני רואים, נכון? זהו, אז זה אור ואור. בזוהר הוא מדבר על הפעולה הזאת. הפעולה עמוקה. שנקראת ויומר. ויומר זה בלשון תרומה, בלשון להרים. ויומר. בלשון להרים. זאת אומרת, אני פתאום ניגש לכל המציאות שקורית בתוכי, ואני מתכוון להרים אותה. אני לא מתכוון להשאיר אותה באותו ממד שחייתי עד היום. אני מתכוון להיות בקשר עם המקום הפנימי שנמצא בתוכי. אני לא עושה שום שינוי כלפי חוץ עדיין בעולם, זה משהו עוד טרום שינוי לגמרי. אני עדיין חי באותו גן שרשמו אותי ההורים שלי. אני עדיין לא עושה שם שום בלגן. הגננות לא שמות לב להבדל. אבל בפנים מתעורר פתאום איזה הסכמה פנימית עמוקה לומר משהו, ויומר. מובא בזוהר שאני מזכיר את זה פעם בכמה זמן, כי זה מאוד נוגע בי האמירה, המאמר הזה שהוא גם חוזר בזוהר כמה פעמים, שיש מילה שנקראת מי, ויש שאלה שנקראת מי, ויש שאלה שנקראת מה. כשאני שואל מישהו מה אתה עושה, מה אתה עוסק, אני יכול לדבר איתו בערך כמה דקות על המקצוע שלו, זה מאוד מעניין. זה מבטא משהו במה שהבן אדם עוסק בו, אבל זה לא בהכרח מבטא את מי הוא. מי אתה? מי זה שאלה עמוקה. אומר בזוהר שמי זה עומד לשאלה, זה שאלה שהתפקיד שלה זה לשאול. זה כל כך עמוק שאני לא אקבל על זה תשובה של שהיא כזאת סכמטית שהיא תפתור לי את המי הזה. מי אתה זה שאלה של אהבה, שאני יכול לשאול את את אהבת חיי, מי אתה, מי את, כל ימי חיי וכל פעם להתחדש. פלא גדול. ויש זוהר נפלא שאומר שויומר אלוהים יהיה אור. במילה ויומר מתחבים שתי מילים, שאלה ותשובה. ויומר זה המילים מי ואור. מי ואור מתחבים במילה ויומר. מי זאת השאלה ואור זה התשובה. פלא גדול. מי אתה? ואז אתה מקבל את התשובה. אתה אור. מי אור? ויומר זה מי ואור. מי זאת השאלה ואור זה התשובה. פלא גדול. כשאני מתחבר בעצם למימד חדש בתוכי שאומר ויומר, אני בעצם מתחיל לצאת ממערכת שלמה של תודעת, של תפיסת חיים של מה, ואני נכנס למערכת חיים שלמה של מי. אני בכלל לא מזלזל במה, בכלל לא מזלזל בזה, אבל רגע אחד מותר לי לשחרר רגע אחד את המה הזה כדי להכיר את המי. מרוב שאני עסוק במה ובמה ובמה, אני לא מצליח למצוא את המי שמחיה את המה. הכישרון, ההצלחות שלי, הכישלונות שלי, הם ביטוי למה. הם ביטוי למה. ביטוי למה, כן. למה, כן. למה אני עושה, כן. והנקודה של האור, שהוא מקודם היה פשוט חושך כי לא הכרתי אותו, הוא המי הזה. המי הזה שלא הסכמתי, לא העזתי לשאול, כי הייתי בתוך מעגל סגור של שרשרת של מה. שהמה הזה בעצם הוא נועד לספק עד היום את כל תושבי העולם חוץ ממני. מה אתה עושה? אוקיי, התכוננתי לשאלה הזאת. אז אני כבר שלוש שנים בעצם עוסק בבלה בלה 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 בלה. איזה יופי, מה אתה אומר? ואתה מצליח? כן, עכשיו עברתי מבחן גדול בבלה בלה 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 בלה. מדהים, וואו, ממש עברת אצלי הרבה וים.
מה אתה עושה? אני כבר 3 שנים עכשיו, האמת, לא יצאתי מהמיטה. או, מעניין. אז בטח אתה בדיכאון. יכול להיות. אני בתקופה של מנוחה עכשיו. השתחררתי מהצבא לא מזמן. 20 שנה. אני בן אדם של תהליכים. פלא גדול. אנחנו כל שנה מביאים את הילדים שלי לוועדה לחינוך ביתי. זה ועדה של מה? שואלים את כל הילדים שלי מה אתם עושים. הילדים שלי מצחיקים, מסתרקים פעם בשנה לכבוד הוועדה הזאת, שופשים בבגדים כאלה, והם ממש נכנסים לזה ממש כמו שצריך. פלא גדול. אנחנו מנסים איכשהו לגרד כל מיני חלקי מה מהמציאות כדי, ובאמת זה הדרך לעבור את הוועדות האלה. מי שצריך פעם עזרה בזה, נשמח לסייע לו. זה פשוט להיעקר כל פעולה. הנה, ספרנו את המדרגות, אתם יודעים חשבון. שילמנו עודף למוכר במכולת, שילם לכם עודף, אז חיבור וחיסור. אבל זה כבר איך אני ניגש לעולם. העולם הוא בעצם, כשאני מפגיש את עצמי עם העולם, זה העולם החיצוני. הוא בעצם מפגיש אותי עם המון המון דברים, אבל חשוב לי לדעת שיש את העולם החיצוני ויש את העולם הפנימי. ולפעמים אני צריך טיפה להתנתק במחשבה, בתפיסה שלי, להבין שמה שקורה בפנים זה לא בהכרח מה שקורה בחוץ. פנימי. מה? פנימי. יפה, איזה יופי, פנימי, אשריך. יפה מאוד. מה שקורה בפנים זה לא בהכרח מה שקורה בחוץ. אני מרשה לעצמי רגע אחד להשתחרר מעולם הכישרון ועולם הכישלון כדי לגלות את מי אור. זה נקרא ויומר. מובא שאמירה זה דבר של סוד. אמירה זה בלחישה. ככה כתוב גם במזמור של הרי הקדוש, התאמר בלחישה. אמירה זה דבר שנאמר בלחישה ואינו דבר מפורסם. ולאו מילתא אפשא. זה, כן, פלא גדול. זה המזמור של הסדר לסעודתא של יום שבת. מביא שם שיש דיבורים שהם נאמרים רק בלחישה, והם לא יכולים להתפרסם, כי הם פשוט בעומק הלב. אתה יכול לקבל אותם רק בלחישה. מהשילוח הוא מגלה שלכל בן אדם מגיע השלב שאלוהים לוחש לו. פלא גדול. עד שהקדוש ברוך הוא לוחש לי באוזן, בלב, אז אין לי איתו קשר של ברית. עד שהבן זוג שלי לא לוחש לי בתוך הלב, אין לי איתו קשר של ברית. עד שלא נוצרת אינטימיות, אין ברית. ויומר זה בעצם יצירת אינטימיות שמתבטאת גם במילים וגם בתשומת לב, שיש בה פשוט את המקום הזה שנקרא גם את השאלה העמוקה ביותר וגם את התשובה העמוקה ביותר. מי אור? ויומר, אומר בזוהר, מונח גם לשאול את השאלה העמוקה וגם לדעת את התשובה העמוקה. ככל שאני נמצא שם, מבקר שם יותר ויותר, אני יכול לקבל כוחות מתוך ויומר אלוקים יהי אור ויהי אור. האור הזה בעצם הוא מרמז לא על האור שמגיע מהשמש ולא על האור שמגיע מהירח, אלא על האור הגנוז, שהוא גנוז בעצם בכל דבר ודבר, אור הנשמה הקדושה, האור של הרצון שנמצא בתוכי. והאור הזה הוא כתוב שהוא אור בלתי אמצעי, אור שהקדוש ברוך הוא ברא ביום הראשון, הוא אור שעוד לפני השמש והירח. הכוונה שזה אור עוד לפני הכישרון והכישלון. פלא גדול.
אור שלפני הכישרון והכישלון זה בעצם אור שהוא בלתי אמצעי. זאת אומרת, כל עוד אני לא נוגע במקום הזה שהוא אור בפני עצמו, שאני באמת באמת בקשר עם האור שבתוכי בפני עצמי, אז עולם הכישרון הוא רק הסתרה בשבילי. הוא פשוט מקום שאני בורח אליו, כי אני עוד לא מאמין באור שבתוכי, כי אני חושב שיש שם חושך וטוב ובואו, ואני לא מחובר, והרוח היא מרחפת על פני המים. אני מתנתק מהכישרון והכישלון כדי לגעת בעצם בנקודת הויומר, מיור, כדי לגעת בעצם לפתח מערכת יחסים עם הנקודה הפנימית ששורה בתוכי. עוד לפני שאני מגלה משהו החוצה, אני פשוט רוצה להיות בקשר עם המקום הזה. אני מבין שכל עוד אני לא מזהה שיש אור בתוכי, אז כל מערכת יחסים פשוט תהיה דבר הישגי. היא תהיה דבר הישגי. תהיה עוד כלי לביטוי של הכישרונות שלי והכישלונות שלי, של ההישגיות שלי, של מאבקי כוח שלי. שמש והירח הם נורא נורא קבועים. יש ביום שמש ויש בלילה ירח. והאור הזה שנברא ביום הראשון של העולם, הוא מתגלה ונסתר לפי כמות הפעמים שאני פשוט מגלה ומסתיר אותו. זאת אומרת שמובא שקדוש ברוך הוא כל הזמן אומר יהי אור ויהי אור. ופעם בכמה זמן אני מצטרף לאותה אמירה. כל פעם שאני מצטרף לאמירה הזאת של הבורא, אז אני פתאום נזכר שיש בתוכי אור, ואז אני פתאום נעצר. ואני אומר, אני חייב להסתכל רגע על החיים שלי מחדש, האם הם משרתים את האור הגנוז הזה, או שהם בכלל מנותקים ממנו לגמרי, שהוויית החיים שלי של השמש והירח הם פשוט לא קשורים לאור הזה. לפעמים אנחנו, הפעולה הזאת של להתקרב לאור, היא זאת שגרמה לי הרבה פעמים להיות בחוסר עשייה, בחוסר תפוקתיות, באיזה ריקבון של מה מאוד מאוד רציני. מה רקוב, מה שנקרא, מה שעובר תהליך ריקבון, קומפוסט של מה, שבעצם אני, באותם זמנים שהמה הזה נרכב, לפעמים המי הזה מתפתח. פלא גדול, כן, ממש ככה. זה פלא גדול. אלה דברים שאני לא יכול להסביר אותם כששואלים אותי מה אתה עושה. אני בדיוק עובד על האור שבתוכי. זה עבודה לא פשוטה. ולפעמים אני יכול לעשות את המפגש מול עמי הזה כשאני בתוך עולם העשייה. בסופו של דבר מובא הפסוק לא טוב ברעה לשבת יצרה. זאת אומרת, יש לי עניין כן לגלות את הגילוי הזה שנקרא אור, שהוא בעצם מי שינחה לי את הדרך, שהוא יהיה הביטוי שלי בעצם בעולם הכישרון שלי, בעולם הכישלון שלי. לא הם אלה שינחו לי את הדרך, אלא הוא ינחה אותי, והוא יגלה לי בעצם את ההדרכה הפנימית והעמוקה, איך אני אמור לפעול עכשיו. זה ידרוש ממני הרבה מאוד אומץ, קודם כל להיות בקשר למקום הזה, שזה בכלל השלב הראשון, זה אמירה פנימית לעצמי, למלא את עצמי וכל הצבעים של עצמי, להכיר אותם, להכיר את הרצונות שלי הכמוסים, להכיר את האישיות שלי הכמוסה, להכיר את האור הזה שהוא לפני כישרון ולפני כישלון. ואחרי זה יש לי עוד מסע שלם, להתחיל לאט לאט בקצב הלב, לגלות את זה במהלך החיים שלי, בעצם שזה יהיה החיים שלי. כי בעצם כשזה הופך להיות החיים שלי, אז זה אומר, זה ככל שהיום יום שלי יותר מלא במקום הזה, אז אני נהיה אדם יותר שמח. אני נהיה בעצם יותר אני, ופחות מישהו אחר. פחות מקום שהוא מרצה אנשים שנמצאים לידי או אנשים שלא נמצאים לידי. ובעצם המקום העמוק הזה שהוא הקשר, מה שקורה בפנים עם האור הזה שנמצא בתוכי,
הוא מאוד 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 מפחיד. זה מקום מאוד מאוד מפחיד. כי כשאני אומר עכשיו, טוב, עכשיו אני אתחבר לאור שלי, אם אני נורמלי, ואני אתחיל לעשות את הדבר הזה, זה אומר שעכשיו אני הולך, מי יודע מה יצא מהדבר הזה? זה רק בלגן יצא מזה. ומי יודע בכלל אם אני באמת אצליח להתקדם, והדודה שלי באמת, בסופו של דבר, אחרי כל המסע הזה שעשיתי, הדודה שלי באמת היא זאת שצודקת. צדק איתה. בסופו של דבר לא למדתי כבר 4 שנים אותו דבר. בעצם האמון הזה שהוא נמצא בתוך שאם אני אגיע לאישיות שלי פנימה, זה כן ייתן לי איזושהי דרך, זה אמון לא פשוט בכלל. מותר לי לתפקד בינתיים בשביל ליצור, ועדיין אני יכול גם לתפקד וגם ליצור את האור הזה שנמצא בפנים. אבל אם אני אחפש אחרי האור הזה, יבוא יום, במוקדם או במוחר, שהאור הזה ידרוש ממני דרישות. והדרישה הקשה שהאור הזה דורש, זה בעצם לעמוד בדבר הקשה הזה שנקרא אי נוחות, מבוכה. שלום עליכם. אי נוחות, מבוכה, חוסר ריצוי. המקומות האלה יגיעו באיזשהו שלב. זאת אומרת, אני בונה, אני יכול לבנות במשך זמן מסוים, ארוך או קצר, את האור הזה ששורה בתוכי. אני בונה אותו, ואני בונה אותו, ואני בונה אותו כבר תקופה ארוכה, ואף אחד עדיין לא יודע, אבל מגיע בעצם מגיע השלב הזה. מגיע השלב הזה שהוא בעצם שיגיד לי, תקשיב, אתה כבר לא יכול להסתיר אותי יותר מהמשפחה שלך. אתה חייב לגלות להם מי אתה. אתה חייב לגלות להם מי אני. מה, אתה נורמלי? איך אני אעשה את זה? אני כבר 20, 30, 40, 50 שנה משחק אותם משהו שאני לא לידם. רק כדי לא לצייר אותם. הם בנו לי איזה דמות ואני פשוט ממשיך את מה שהם בנו לי. כן, אבל אתה לא יכול יותר. אתה כבר לא תוכל יותר. אני ממשיך לשוחח עם האור הזה והוא אומר לי, תקשיב, אם באמת תהיה נאמן למקור, אם באמת תהיה נאמן לראשית הזאת, למי שאתה, אתה רק טוב תראה מזה. אתה תמצא את הפרנסה שקשורה למי שאתה, אתה תמצא את הלימודים שקשורים למי שאתה, אתה תמצא את קצב החיים שנכון למי שאתה, לאט לאט, בריפוי. לפעמים אנחנו, עד שאנחנו רק מגיעים למקום הזה, זה לוקח לפעמים כמה וכמה וכמה שנים רק להתאושש בכלל מהחוסר דיוק של ה-20, 30, 40 שנים ראשונות שחיינו. ואז אני מתמודד עם האי-נוחות ועם המבוכה. אני בעצם מעיז להגיד מי אני בהתחלה זה מול אנשים שהם קרובים אליי, אבל עד היום לא הייתי בעצם אמיתי לאדם, ועכשיו פתאום אני מעיז להגיד דיבור אמיתי לאדם. זה מביא איתו גרון צרוד ובכי, ואחרי זה אבל זה מביא איתו שמחה גדולה. כל חלקה שאני כובש אותה תחת המקום של גילוי אמיתי של מי שאני, זו חלקה שהיא פשוט מבורכת. לפעמים אני אומר שיש מקומות שאני עוד לא יכול, שבעצם עוד לא הגיע המקום שלהם. אני בעצם נפרד מכל הדברים הגדולים, מהריפוד הגדול, מהפיצוי הגדול, מהשוחד שבעצם קיבלתי מהמציאות סביבי. השוחד הזה יכול להיות בכל מיני דברים. יכול להיות במשכורת שקיבלתי, או יכול להיות בפרגונים שפרגנו לי רק כדי שאני אמשיך לא להיות אני. איזה יופי אתה מנקה. וואי, תודה רבה. האמת שאף אחד לא אמר לי את זה אף פעם, אבל אולי יום אחד יגידו לי את זה. איזה יופי אתה מדבר. כמה יפה שאתה שותק כשאתה אוכל. תודה.
אני מבין מזה שאתה אומר לי כמה יפה שזה יפה שאני שותק, שבעצם ככל שאני יותר אהיה פחות מורגש, כך יהיה יותר טוב. אני נפרד בעצם מהריפוד הזה כדי לצאת למסע של דרך חיים חדשה שהיא מגלה לי פשוט סודות על מי שאני. מגלה לי פשוט סודות על מי שאני. אני לא רוצה להיות בעצם לא אני. אני ממש ממש לא רוצה להיות לא אני. אני לא רוצה תורה שהיא לא קשורה אליי. אני לא רוצה לימודים, ללמוד לימודים שהם לא קשורים אליי. אני לא רוצה לעבוד בעבודות שהן לא קשורות אליי. אני לא רוצה לחיות בקצב חיים שהוא לא קשור אליי. אני, כל מה שאני רוצה זה פשוט שיהיה קשר בין האור הזה שאלוהים אמר שהוא אמור להיות ושהוא הסכים להיות לבין החיים שלי. שעמי והמים התחברו בחיבור שלם. שעמה, הכישרונות שלי המדהימים והעשייה שלי המדהימה וכל עולם החיצוניות שלי הוא עולם יקר מאוד, אבל הוא יכול לקבל ממי שאני. ואז אני אגלה שכל הכישרונות שלי יכולים לשרת את מי שאני. כל הכישרונות. ואז יש להם את המקום שלהם הנכון. הם כבר לא חובלים, הם כבר לא עוצרים, הם כבר לא חונקים. הם כבר לא דורשים מהם להיות לא אני, הם לבוש אמיתי לאישיות שלי. תפילה ענקית. להתחבר לאמירה הזאת, העמוקה. יש מעשה נפלא שיקריא לי אותו אשתי היקרה פה בחדר הסמוך. כן. על רבי שלמה מקרלין. רבי שלמה מקרלין, רבו היה רבי אהרון מקרלין, שהוא נפטר, אז הוא הופיע בחלום לרבי שלמה מקרלין ואמר לו, תקשיב, עכשיו אתה צריך להנהיג את העדה. הוא אמר לו, האמת שאני לא רוצה. טוב, עזב אותו בשקט, בא אליו אחרי כמה זמן, שוב פעם בחלום, אמר לו, אתה חייב להנהיג את העדה. אמר לו רבי שלמה מקרלין, לא, זה לא העניין שלי, אני לא רוצה. אבל בסוף רבי אהרון מקרלין הופיע לו עוד פעם בחלום, אמר לו, תקשיב, אם תסכים להנהיג את העדה, אני נותן לך מתנה מדהימה. יפתח לך תדר של יכולת לראות גלגולי נשמות של כל בעולם שאתה פוגש. אמר לו, וואו, זה דווקא נשמע מעניין. ספר לי עוד על זה. אומר לו, אתה רואה בן אדם, וישר אתה מקבר עליו גיליון רוחני של כל מה שעבר עליו, מהגלגולים מבריאת אדם הראשון. זה משהו מדהים. גלגוליון, בדיוק. ישר יוצא לך כזה. אמר לו, וואו, זה מדהים. אמר לו, כן, גם אתה יכול לעזור ככה לאנשים יותר בקלות, כי אתה רואה מה הם היו בעצם בגלגול הקודם. גם אתה יודע מה פחות יותר הולך לקרוא להם שוב פעם בגלגול הזה, כי הם אנשים די חוזרים על עצמם. חוץ ממה שהם הצליחו לתקן, שזה בעצם פתאום פותח להם איזה שער חדש. אמר לו, טוב, אוקיי, אני אלך על זה. התעורר, רואה אנשים, רואה גלגולים. אומר, וואו. ואנשים רואים שהוא מתפעל כשהוא רואה אותם ככה, פותח את הפה והוא פשוט רואה גלגולים על גלגולים על גלגולים, פלא גדול. לפעמים ראה עד 10 גלגולים לאדם אחד. מבקשים ממנו עזרה, פדיון, תפילה, ברכה, והוא נותן, והוא רואה מה הבן אדם הזה היה בגלגול הקודם שלו, בגלגול שלפני, ולאט לאט הוא התחיל להניג את העדה, עד שהוא באמת ראה שיש לו שורש אמיתי למקום הזה של להניג את העדה. יום אחד הוא מקבל איזה מכתב, מבקשים ממנו שיברך איזה איש אחד שהוא איש עשיר מאוד, והאיש העשיר הזה הוא עומד למות. טוב, וקיבל ברכה, אבל בגלל שזה איש עשיר, שלחו לו גם המון כסף גם כן עם הברכה הזאת. הוא מקבל איזה ערימה של כסף ואת הברכה הזאת, ופתאום הוא מקבל עוד פתק אחד, ועל הפתק הזה כתוב שיש איזו אישה אחת בעיירה
שהיא קשה לה ללדת, היא לא מצליחה ללדת. טוב, הוא מסתכל על הפתק הזה, הוא מסתכל על הפתק הזה, אומר, אוי, הוא חושב לעצמו, טוב, התינוק הזה שמור ללדת, ובעצם השיר הזה שמור להיפטר עוד כמה דקות. ועד שהשיר הזה לא ייפטר, אז הוא לא יוכל להיוולד, כי זה הוא בעצם. אז הוא אמר, אוקיי, מה עושים עם זה? אז הוא אומר, בעצם, אני לא יכול לברך אותו שהמשיך לחיות, כי אז זה פשוט מקשה על היולדת, פשוט צריך להיפרד. והוא הבין שהשיר הזה צריך להיפטר. בינתיים אמר להם ליולדת, טוב, תהיה לילדה בעזרת השם, היא תהיה בסדר, והלידה תהיה לידה טובה. ניגשו אליו שוב, אמרו לו, תקשיב, קר לה ליולדת, כי אין עצים להסיק לה את העסקה, ואין כסף להביא לה עצים. אמר להם, יש לי בדיוק את הכסף שהיא צריכה, לקח את כל הכסף שהוא קיבל מהאיש העשיר, אמר, זה בעצם הכסף ששייך לתינוק הזה. אמר, תשתמשו בכל הכסף הזה, גם לחמם את היולדת, וגם בשאר הכסף בשביל לחלקל את התינוק הקטן. וככה עשו, האיש העשיר נפטר, והתינוק נולד בשעה טובה. אבל האמא של התינוק והתינוק היו שניהם קבצנים. האמא הסתובבה עם התינוק והם היו פשוט מקבצי נדבות. הסתובבו בכל רחבי אירופה שם לקבץ נדבות. וכשהם הגיעו לגיל 6, התינוק היה בגיל 6, הם חזרו לאותה עיירה, לקרלין. הגיעו לאותה עיירה, ובאותה עיירה, באותו יום, היה בר מצווה לבן של העשיר. הבר מצווה הייתה בר מצווה גדולה, וכולם באים ככה לבר מצווה לקבל את הזמינו את כל אנשי העיר, וגם לעניים נתנו מקום, אז גם האמא והבן שלה הלכו כדי לאכול משהו. שמעו, יש בר מצווה, אז מעולה. יש קוגל כזה, של קרלינים כאלה, ככה זה נשמע, משהו כזה. טוב, היא יושבת שמה, ואז פתאום התינוק, הוא עוזב אותה, הוא אומר, לא, אני לא הולך לשבת פה. אני רוצה לשבת בראש השולחן. כן. רק רבי שלמה מקרלין יודע את הסיבה. אנשים אומרים, הילד שרות, ילד בן 6, בא, יושב, מכיר את האנשים שיושבים שם, אומר, אני יושב פה, סליחה. אז באו לתפוס אותו, ורבי שלמה מקרלין אומר, תעזבו אותו, זה המקום שלו. הוא מבקש את זה בצדק. אף אחד לא מבין למה רבי שלמה אומר את זה. הוא יושב בראש השולחן. ואז מתחילים להגיש את האוכל, הוא אומר, קודם כל, מגישים לי את האוכל. ילד בן 6. מתחיל לקבל את האוכל. וטוב, מגישים לו את האוכל. הוא אומר, או, יופי מצוין. ואנשים רוצים כזה להרגיע את הילד, להוציא אותו משם, הרבה שלום המקרבים. הוא אומר, לא, לא, אתם לא, אף אחד לא מתקרב לילד הזה. הוא מבקש את מה ששייך לו. הוא ראש הבית, הוא מבקש את המזון שלו. שהוא בעצם טרח כל כך הרבה שנים. טוב. וככה הילד, כל אוכל שהגיע, רבי שלמה מקרלין ציווה, ביקש שיעבירו את הכל קודם כל לילד הזה. והילד בן 6 אומר, מה טעים, מה לא טעים. אנשים חושבים שזה איזה הזיה לגמרי. המשפחה של האשי אומרים, מה זה הילד החצוף הזה? ופשוט מחכים שרבי שלמה מקרלין גם יצא משם. נגמרת המסיבה, נגמרת הבר מצווה, כולם הולכים, ורק העניים מקבלים צדקה. טוב, מביאים לכל העניים את הצדקה שלהם. מטבע של נחושת לכל אחד. והילד אומר, נראה לכם שאתם נותנים מטבע של נחושת? אומרים לו, אתה ממשיך? אומר להם, אני רוצה מטבעות של זהב. אבל אני רוצה הרבה מטבעות של זהב. כמו מה שמגיע לי. בקיצור, בא אחד מהבנים שלו, ובא הבן השני של האיש העשיר. תפסו אותו אחד מהידיים, אחד מהרגליים, והילד בן 6 צועק וצובח וזרקו אותו משם. והם חזרו לעניינם, והעירה חזרה לעניינה, והילד הקטן חזר לעניינו. האמא שלו נתנה לו איזה סתירת לחי, זה עוד לפני שהיה מודעות ילדית כזאת. אמרה להם, תקשיבו, בחיים לא התנהג ככה, אני לא יודעת מה קרה לו. אף אחד לא ידע מזה. חוץ מרבי שלמה מקרלין. כשרבי שלמה מקרלין שמע את מה שקרה, איך ילדים הוציאו את אבא שלהם לכל כך הרבה בוז, פשוט התחיל לבכות ואמר, ריבונו של עולם, אני לא רוצה לראות עוד גלגול אחד בחיים שלי. כן.
כאלה גדול. אפילו עולם המופתים והניסים הוא לפעמים יכול להיות כיסוי על עומק הלב. ממש ככה. כשאני מחפש את הנס, כשאני מחפש את האנשים שרואים, כשאני מחפש בעצם שמישהו אחר עושה לי את העבודה, אני מבין שגם עכשיו אני נמצא בתוך החיצוניות של העולם, והלב שלי לא מספיק פתוח כדי לומר יהי אור. פלא גדול. יש לנו בקשה עמוקה, עמוקה, שיהיה לנו איזה אי בתוך החיים שלנו, שהוא מעיז להגיד, לומר יהי אור. האי הזה לא חייב להיות שכולם ידעו ממנו, אבל שיהיה לנו את המדד הזה, כמו המדד הזה של אחרי החגים, שאני פתאום מגלה מה אני לא רוצה לעשות ביום יום שלי. מדד כזה שהוא כבר לא רוצה שהחושך ינחה את החיים. שריצוי חברתי, שעולם חברתי הוא בעצם ינחה לי את החיים, אלא באמת נקודת האור, מתוך בקשה עמוקה, כן לפעול בחיים, כל אחד לפי העניין שלו, כל אחד לפי המתנה שלו, אבל לפעול יותר ויותר ויותר מתוך האור הזה. Oh,
בטח. ועלה ועמד.